תלמידים חדשים בתקופה הזאת שואלים אותי למה לעשות בזום ואיך אפשר לעשות טיפול סומטי בזום. נכון, טיפול סומטי בדרך כלל נעשה אחד על אחד, שוכבים על מיטת טיפולים, אני נותנת פידבק לפנדיקולציה עם הידיים שלי, והיום העברתי את כל הטיפולים לזום, וזה נעשה ככה. אז קודם כל, מה היתרונות של הזום? מתברר שיכול להיות לפעמים לאנשים מסוימים שהטיפול הסומטי דרך זום הרבה יותר יעיל ואפקטיבי מאשר להגיע אליי לסטודיו. קודם כל הנסיעה הלוך וחזור, יש אנשים שיותר קשה להם ויותר מאתגר להם לצאת מהבית, להגיע למטפל ואז לחזור הביתה. אבל נניח את זה בצד. מחקרים הראו שכשאני הולך למטפל, נכנס, מרגיש דבר אחד, יוצא, מרגיש הרבה הרבה יותר טוב, המוח שלנו מקשר את ההרגשה הטובה עם המקום שבו נעשה הטיפול. ולפעמים הרבה יותר קשה אחר כך להטמיע את השינויים החדשים לתוך הבית, לתוך סביבת המגורים והחיים הטבעית שבה אנחנו נמצאים רוב הזמן, ושם אנחנו רוצים לראות את השינויים. ולכן, עבודה בזום, כשאת או אתה עושים את התרגול בהנחייתי בבית, בסביבה הטבעית, במקום שאתם חיים בו כל הזמן, אתם מתחילים לעשות את השינויים, להכניס את השינויים לתוך החיים עצמם. וגם לראות שזה אפשרי, שאפשר להתחיל להטמיע הרגלים חדשים ולשלב את התרגול הסומטי 10-15 דקות ביום, לא יותר מזה, לתוך היומיום. שזה שינוי גדול וזה מה שיעשה באמת את העבודה המעמיקה שתיתן תוצאות לטווח ארוך. היתרון השני של זום זה שאפשר להקליט. וכל הנחיה של תרגיל ספציפי, אני מנחה אותה מאוד מאוד שונה לכל אחד. אתה מקבלים את ההקלטה ישר לתוך המחשב, ישר לתוך הסמארטפון, כך שתמיד אפשר לחזור ולהקשיב להנחיה ולעשות את התרגול. שוב, 10-15 דקות, יש תרגילים שהם 5 דקות, אפילו 3 דקות. אני נותנת המון המון כלים וטיפים, גם איך להטמיע את זה ופשוט לשלוף את הסמארטפון, להקשיב להנחיה ולעשות איזשהו תרגיל בתוך היום-יום, לא תמיד בשכיבה על המזרון, לפעמים בעמידה ולפעמים בישיבה. בלי שצריך שום מחנות מיוחדות, בלי ללבוש בגדי ספורט, בלי תנאים מסוימים, להכניס את זה לתוך החיים. יתרון מספר 3, אני זוכה לראות את סביבת העבודה והחיים של כל אחד. יש אנשים שלא קיבלו תוצאות מיידיות בגלל שהם עשו את התרגול באמצע הסלון כשהכלב עובר מעליהם והחתול והילדים והבעל והוא מצלצל בדלת וזה מצלצל בטלפון. והיה ברור שצריך להכניס את המזרון לחדר שהוא הרבה יותר שקט, אינטימי, שבו אדם יכול להיות עם עצמו בלי הפרעות חיצוניות. ואת זה יכולתי לראות וזה התברר רק כשעליתי לזום עם התלמידים. אז זה ככה על רגל אחת מה היתרונות של זום. אני איריס בר לב, המרכז הישראלי לחינוך לתנועה סומטית, על מנת ללמוד עוד ולהצטרף למסלולי לימוד שונים. כל הפרטים ליצירת קשר נמצאים למטה. יהיו בטוב.